טוב, זהו, מספיק, זה מחניק. כמו הדולפין, תנהג יפה, אני אתן לך אחד. כמו הדולפין. תמשיכי. פיקציה דולפינים. באיזה שפה מדברים בשוויץ? שוויצרית? לא, שוויצרית. שוויצרית. ויצרית זה באנגלית נוד. שוויצרית באנגלית נוד. אין קשר. חייבת קיסר, אין לה ידע שמנה. זה נדיר. באיזה שפה מדברים בצ'קמייקה? כל הרע. באיזה שפה מדברים באורוגוואי? בומבה. בבצלה. אוקיי. עבר עליך. באיזה שפה מדברים בישראל? ישראלית. יפה! באיזה שפה מדברים בעיראק? תקריאי, אמא, תקריאי לה. עיראקי. אותה, בגפה, אותה. אני חייבת קיסר שיניים שעה. אבל הכי חד. באר שבעית. תגידו פעם באיזה שפה מדברים בבאר שבע? סלוחת. את לחשת לו. לא, בכלל לא.